לכולם, מייקים טי, היום אני עושה מלא סרטונים ואני מעלה במהלך השבוע. עשיתי עכשיו על Angry Birds ועל איך עושים פעמון, והסברתי והראיתי כל מיני דברים. כן, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם, מי שיודע, יש לנו גם את הפייסבוק, אירועים ימי הולדת, ויש בהמון קליפים שלי את כל הפרטים. אני הולכת לעשות לא את הדרדס, יש סרטון על דרדס בנפרד מי שרוצה. אני הולכת לעשות איך עושים את המתנה החמודה הזאת. אז אנחנו לוקחים אדום, אני סובב את זה, רגע, למה זה ככה גדול, לא רואים כלום, אוקיי, אני אזיז טיפה. אנחנו לוקחים אדום ושמים פה, לוקחים אדום ושמים פה, אוקיי, לוקחים לבן ושמים פה, לבן, לבן. אדום פה. אדום פה. עכשיו פה לבן, לבן, אדום, אדום ו אדום פה, ואדום. סבבה? יש עוד שיטות לעשות את זה, אבל נראה לי שזו שיטה טובה. ואנחנו מה רציתי? זהו, אנחנו נשים את המחברים פה, משולש פה, פה נשים לבן אדום. זהו, מאוד מאוד פשוט. מסובבים, נשים פה קט בין 1, 2, 3, איפה המסרגה שלי? טובה, אוקיי, מזיזה את זה הצידה, שמתי את הלבן בסוף, לא נורא, לוקח, זה הראשון שלי, אוקיי? תופסת אותו, שמה פה. זה עכשיו, מזיזה, תופסת אותו. פה. תופסים את הלבן, מעלים. מעלים, מעלים, אוקיי, פה אנחנו רוצים את זה, את זה, אתם רואים מאוד פשוט, מכניסים פה ככה, שמים, מזיזים, שמים, מזיזים את החיבור, שמים, שמים. עכשיו אני אראה לכם, יש פה שני אופציות לסגירה, שמים, שמים פה, מזיזים, מזיזים, מזיזים. עכשיו יש לנו את שני אלה. עכשיו יש תמיד אופציות, שני אופציות, מפה לעלות לכאן ולכאן, או מפה להכניס לפה להכניס. או ככה, או ככה. עכשיו, אם אני אעלה את זה לכאן, אני אצטרך לעשות פה שני קשרים. לסגור. אבל אם אני אכניס את זה לבפנים, יהיה לי רק קשר אחד של המתנה. אז אני אעדיף להכניס במקרה הזה. לוקחת את זה, ושמה פה. לוקחת את זה,
ושמה פה. יכול להיות סיכוי קלוש שכבר הראיתי לעשות את זה ואני לא זוכרת. אולי כן, אולי לא. כי אני בטוחה שלא הראיתי את זה. אוקיי? עשינו פה, אני שמה קטבן. אפשר לשים, לסגור עם כמה גומיות, שזה גם יהיה המתנה, אז אני לוקחת שוק לבן ואדום. שמה פה. שמה פה, תופסת בפנים, שמה את שתי הגומיות שלי, מכניסה, התחלתי גם לשים את זה פה, אבל לא נורא, שמה על המסרגה, וסוגרת שתיים בתוך שתיים, ככה, עושה קשר, ואחר כך יהיה לנו גם לגזור את זה, ואז נוכל שיהיה לנו את המתנה. אני מזיזה את זה, שיהיה יותר קל, מכניסה לפה, עושה. יש לנו מתנה. בלי יותר מדי. מה שכן, את הקטבן, שאני חושבת על זה, הוא יכל להיות בלבן. יכל להיות בלבן, ואז היה יוצא טיפה יותר ארוך החלק הזה. שוב, יש המון דרכים לעשות את זה, אבל יש כל מיני חוטים וזה. רציתי שזה יהיה משהו עם פחות מסורבל. יש לנו את המתנה, יש לנו את זה. שאפשר לגזור את זה. ככה חמודים. ויש לנו מתנה יפה. תודה שצפיתם. מיי קמתי, סרטון קצר וחמוד. לא נראה לי שיראיתי את זה. ואני עכשיו מעלה הרבה סרטונים. מיי קמתי. דף שלנו, דף. איפה הדף? הוא באמת איפה הדף? טוב, משום מה הוא לא פה לידי, אבל לא נורא, מי שמכיר, יש סרטונים, תהיו, כנסו, תהיו חברים, דף פייסבוק, אירועים, ימי הולדת, טלפונים, יש לי המון סרטונים, תכנסו ותראו. ביי!